שלום לכולם, היום אנחנו בסרטון יחסי קלאש רויאל. בסרטון הזה אני רוצה לעשות סרטון יחסית מיוחד למה שאתם לא ציפיתם לו היום. אני מלא זמן לא העליתי סרטונים, במיוחד של קלאש רויאל. הסרטון רוצה העליתי זה עימות, זה היה טריילר, זה היה לפני די המון זמן, או צבוע. אוקיי, היום אני רוצה לכם יום אחד לפני שבועות, מחר זה חופש, כפי שאתם יודעים. אז אני רוצה לעשות לכם היום סרטון מיוחד לכבוד שבועות. טוב, אז יאללה, בואו נתחיל בסרטון. שלום, דבר ראשון, אני היום רוצה להודיע כמה הודעות. בקרוב אולי אני אפתח מסתמס נוסף, ואולי בקרוב אני גם אחרי סרטונים שאני משחק בקלאש רולוקס, אני מעלה הסברים לכל הסטויות האלו, כי באמת אני לא צריך את זה. אני רוצה שגם נגיע 10 מנויים, יש לנו כבר 13-14 מנויים חסומים בערוץ. אני רוצה להגיע לכמה שיותר משתמשים עוד על הסרטון הזה. אז כדי מכולם לתת לייק לסרטון ולהירשם לערוץ, קדימה, יחיה לנו קצת זמן. יאללה. אז אוקיי, אני כבר נתתם לייק ולהירשמתם לערוץ. טוב, אז עכשיו מגיע הרגע האמיתי של הסרטון. בסרטון הזה, זה הרגע, הדבר הזה זה הרגע הזה, תראו כל סרטון. אז אני אפתח את הסרטון, אתם תראו רק את הרגע הזה. שיש בו עיל, כל מיני קלפים. אז טוב, בואו נתחיל בספייס הצבועות שלנו. טוב, אז יאללה, אנחנו מתחילים. רואים גם יכולת אני אעשה עוד מעט לייבים, אבל לא יודע איך אני אסתמס על זה. תצפו להפתעות, עוד בערוץ נוסף. ממש תצפו לזה, זה נראה לי יהיה עוד איזה שנה הבאה, אולי זה יהיה די הרבה זמן, אבל דבר ראשון, כמו זאת אתם רואים יש פה את הקלף החדש עומד לצאת, והקלף החדש שיצא ביום שישי זה הנייטוויץ' שהפרטיק אותו בטורנירים. עכשיו כבר נגמר הטורניר שלה, מי שלא השיג חבל, כי היא באמת קלף חזק ואני השגתי אותה, וזה באמת קלף מאוד חזק. אז טוב, אני רוצה בסרטון הזה להגיד לכם עוד כמה הודעות קטנות. זה כל שניה נתקע לי, לא יודע למה. טוב, אני אפסיר את זה באזור. טוב, יאללה. אוקיי, אז דבר ראשון, אנחנו בואו נתחיל בספייס השבועות שלנו. טוב, תקשיבו, אני רוצה שתעשו כולכם, מי שמשחק בקלאש רולוקס, את הדק הזה. הדק הזה שאתם רואים על המסך זה בנדיט, אלקטרו, רק למי שיש איל ספל, איל, בקרומת אלפים שימו גובלין ברל, וויזר, גובלין ברל, פרנס ונייטוויץ'. טוב, יאללה, זה הדק, קדימה, תעשו אותו, אני אתן לכם זמן. קדימה. אוקיי, עשיתם את הדק, מעולה. אם עשיתם את הדק יפה מאוד. עכשיו תצאו על באטל. אני רוצה לראות, תגידו לי בתגובות אם ניצחתם או הפסדתם. זה דק שמתאים בסבועות. אז חברים, אני מקווה שאהבתם את החצי של הסרטון. צריך לסרט עכשיו וראיתי עוד תוכניות. אז אוקיי, אז מה זה אנחנו, טוב, ספייס, טוב, זה הספייס השבועות הקצר שלנו. מי שלא נרשם לערוץ, אמרתי לי, רוצה לשרון להירשם, זה ממש יעזור לי, תרשמו לערוץ, עשו צודק. טוב, ונתראה בסרטון הבא, זה הולך להיות ביום רביעי שישי כזה. אז זה הסרטון שלנו להיום.
מקווה שאהבתם את הסרטון, יאללה ביי, ספייס שבועות שמח. נתראה ביום רביעי או שישי, אז ביי ביי.